שלום, פרופסור גוטמן. שלום. מה נשמע? מה נשמע, אתה יודע. אני כן. אין דברים כאלה שגם רק אני ידע ואתה לא. כן. תאר לך שהיה דבר כזה, שבן אדם אחד יודע הכל וכל השאר לא. אחר כך מסתבר שזה לא ידיעה חשובה. כן. אצלך, קידמת את העניינים. אני כל הזמן, מקדם, אני כותב, אני נפגש, אני מרגיש קצת שהאנשים שמתעסקים עם זה הם אטומים. לאט לאט הם הופכים להיות לאטומים, זה נכון. כי אני באמת... לא מעבדים את ההבנה מה שקורה. The path to hope's light is leaving life's gate. Are you coming? Are you coming? The path to hope light is leaving life's gate. Are you coming? Are you coming? The path to hope light is leaving life's gate. Are you coming? Leaving life's gate. Are you coming?